אז מה קורה חברים, כאן זה יבקו בדירוג צוות, והיום אנחנו נתחיל לעשות דירוגי צוות. יהיה כמה חלקים, יהיה טרייל אדמינים, כל מי שאני מכיר, יהיה אחרי זה סניורים, ואחרי זה הנהלה. יאללה, אז בואו נתחיל, כאילו, אין לנו מה לעשות. אוקיי. אני ארצה להתחיל לדרג מכאן, אוקיי. הראשון זה טרייל שי. בואו נראה מה שי עושה. אני אסביר לכם איך זה ילך. זה ילך ככה. זה ילך לפי דירוג אישי ומה הוא עושה בשרת. ככה זה ילך, ואיך הוא מתנהל גם. אז נתחיל. שי אישית עושה ספציפית, הוא לא עושה כל כך כלום, הוא רק עושה סיטי וטיקטים. והוא מנהל עבודות לא חוקיות. לא יודע למה. כי הוא ראש... אוקיי, לא משנה, הוא לא עושה כלום כל כך. כל מי שימצא בעציץ וחושב שזה ממש לא טוב, עציץ פשוט זה אומר שאתה לא עושה כל כך כלום, אז הוא יהיה בעציץ כרגע. טירקס, מה אתה עושה בשרת? אישית אני אוהב את טירקס, טירקס אחלה בן אדם. טירקס, אתה מנהל עבודות, אחראי מוסך מוטורסיט, וזהו, נכון? כן. בגלל שזה מוטורסיט, זה רק יהיה בסבבה, כי זה לא עכשיו משהו קשה. הוא יהיה פה באחרונים, אבל סבבה. צ'יקן, מה אתה עושה? אתה אישית אני לא כל כך מכיר אותך. אני רואה שאתה לא עושה כלום בצוות, אתה אישית לא כל כך מכיר אותך, אתה לא פעיל. אתה לפי דעתי סוג של עציץ. אברמן. רגע, אברמן, מה אתה עושה? אברמן, אתה קריאיטיב, נחמד, יחסית עציץ. אז נשים אותך לפניהם, נשים אותך כאן. אלבז. אוקיי, אלבז, בתור בן אדם, הייתי שם אותו בתור טרולר, אבל בתור מה שהוא עושה בשרת וזה ישפיע עליו, הוא כרגע, הוא מנהל עבודות אלעדקר שזה מאוד מאוד קשה, והוא קריאיטיב, לפי מה שאנחנו רואים. אז זאת אומרת שהוא יהיה בסבבה לפני טירקס עוד. כי להיות אלעדקר זה מאוד קשה. עידו, אוקיי, עידו. עידו, מה אתה עושה? בוא נראה. רגע. טוב, עידו. עידו, אתה אישית, כרגע, כרגע, הוא לא עושה כלום, אחי. כרגע אתה לא עושה כלום. אתה רק עושה סיטי וטיקטים. זאת אומרת שאתה לא תדורג גבוה. אתה נחמד, אתה סבבה, אבל אתה עדיין עציץ. עידו יעמוד כאן. אושר. אוקיי, אושר. אושר, מה אתה? הנה אתה אושר. אחראי מוסך סס. אוקיי. הוא אחראי מוסך, הוא אחראי מאוד יחסית נחמד. חברתית הוא אחלה בן אדם, כאילו אין לי בעיה איתו, הוא נחמד מאוד. הוא יעמוד פה. לא, לפניו עוד, כן, ככה זה ילך. בתור צוות הוא אחלה מאוד. שמש, מה אתה עושה? שמש, אתה לא עושה כלום בשרת. אני אוהב אותך, תדע שזה לא אישי, אתה לא פשוט עושה קצת כלום. אתה תשב אחרון כאן בציץ. סליחה, יעקב. יעקב הוא בן אדם מסוג אלה שהיה לו גישה, היה לו זה עניינים. בוא נראה מה הוא עושה בשרת, אני אבדוק את זה. יעקב, אתה אישית אני רואה עליך שאתה סוכנות מוטורסית. רגע, מנהל עבודות טובה, אחראי לשכת עורך דין. אוקיי, נחמד מאוד. אתה לא צוות קריאיטיב, זאת אומרת שאתה לא עציץ, אבל אתה נחמד. שים אותך פה, רגע. לא, שים אותך לפניהם. לא, ככה, שים אותך כאן. הנה, הבא. הבא בתור זה ליאם לוי. הוא צוות, הוא אחלה בן אדם, אני אוהב אותו. אבל בוא נראה מה הוא מנכ"ל, לא, הוא אחראי
הוא אחראי, הוא קרייטיב וגלגל של קוקו. אני לא בטוח מהו, אז אני אשאל אותו. אני אכתוב לו שנייה, להיות בטוח. אני אספים אותו שנייה. אני אשאל אותו, הנה הוא ענה לי, בוא נראה מה הוא אמר. בוא נראה מה הוא אומר. תענה כבר. מה זה אומר? מה הוא אומר? אוקיי, הוא כן, הוא גלגל של קוקו. זה אומר שהוא, מי שבסבבה, הוא כן. הוא יהיה... מה יותר קשה, גלגל של קוקו? לא, נראה לי גלגל של קוקו. הוא יעמוד? לא, לא, ככה, הנה, ככה. ככה, הנה, כרגע זה ככה. נוראי. נוראי, מה אתה עושה בשרת? בוא נראה. נוראי, אתה... הוא לא צוות קריאיטיב, הוא אחראי היום ברברי, זה מה שאני יודע. הוא אישית, אני לא כל... אין איתו כלום. פעם היה לי ריב איתו, אבל לא משהו. הוא יהיה... כאן. נעמוד כאן. סקוט. סקוט, מה אתה עושה בשרת? טוב, נבדוק אותך. סקוט. בוא נראה מה אתה עושה, סקוט. סקוט, קריאיטיב טים בלבד. הוא אדמין, הוא סוג של עציץ. נשים אותו פה. ככה, הנה. בדיוק ככה. אוקיי, אנחנו מתחילים להתקדם. עומרי. עומרי הוא יחסית עושה יותר דברים, לפי מה שאני יודע. עומרי. יש לו מלא דברים. הוא קריאיטיב טים, הוא מנהל עבודות הלאויסט. כנראה הוא אחראי על משהו כנראה. אם אני לא תקה, הוא אחראי על עבודה, אני לא בטוח מה זה. אבל... נו, נהיה סבבה. עד לכאן, לא, עד לכאן. לא, עד לכאן. לא. אני רואה את זה ככה פחות או יותר. אני רואה את זה ככה, סליחה, הנה ככה. הגענו לשלושה האחרונים. נוראי, בוא נראה מה הוא עושה. נוראי, מה אתה עושה בשרת? נוראי, מה אתה עושה בשרת? מה אתה עושה? הוא לא עושה כלום, הוא גם עציץ. הוא עציץ מאוד. נשארנו עם שניים אחרונים, אני מעדיף לדרג את עדיאל האחרון. אוקיי, ליאם. יש לו גישה לכל הטיקטים. וזהו, הוא לא בכלום, הוא לא אחראי, הוא לא קריטי, יש לו גישה לכל הטיקטים רק. אז הוא יהיה ככה, כן. והאחרון חביב, לא, רגע. לא, סליחה, הוא יהיה כאן. נוראי עומרי ישבו כאן נראה לי, כן. הם ממש הבודדים כאילו מהצוות של לפי דעתי מגיע להם להיות יותר ממה שהם עכשיו. ועדיל. אני לא יודע איפה לשים אותו. אני לא יודע רק אותו בטרולר, פשוט זה נותן לי. הוא לא נראה לי עושה משהו, אבל הבן אדם הזה עשוי, הוא עושה יותר... הוא לא עושה כלום, אבל הוא עושה כפול מה שהוא עושה. הוא לא עציץ בכלל, אבל הוא עושה מלא דברים שאף אחד לא עושה, כאילו טיקטים ברמות לא אפשריות שאני לא יודע איך הוא עושה את זה. הוא לפחות מגיע לו להיות כאן עם
לא יותר אפילו, בטוב מאוד, ברמה כאן אפילו. אפילו לשבת כאן מגיע לו, אתה יודע? אבל לא, סבבה. אוקיי, זה הדירוג שלי לאדמינים, לטריילים. פרק הבא זה יהיה על הסניורים. יאללה ביי.